אז עכשיו, במאים דגולים, אם כבר מדברים על במאים דגולים. אוקיי, הפעם אני אשתדל לשמוע נכון את השם שלך. לא, אל תדאג, אנחנו עכשיו מדברים עליך. נראה לי אתה לא יכול להתבלבל בזה. לא, חלילה, אוי ובוי, איזה... אז אנחנו נעבור לסרט שלך. בכיף. בוא נראה את הפתיח. טוב. הסרט שלי. אוקיי, אז בוא תספר לנו קצת. דבר ראשון, על ההפקה. על ההפקה, על הצוות, על התנהלות הסרט במהלך. אוקיי. במהלך ההפקה שלו. יש המון מה לספר. אני חושב שאפשר למלא ספר על הסאגה של הסרט הזה. לקח לי לעשות אותו 3 שנים. הוא צולם כמעט בבת אחת, חוץ מהסצנה הסופית של המפגש עם המורה. עברה שנה. בין הצילומים הראשונים לצילום ההשלמה. עברתי תהליך מדהים איתו. אני גם קפצתי קצת למים עמוקים מדי. הייתי סטודנט שנה ב'. לא ידעתי מה אני עושה. בחיים שלי לא עשיתי דוקומנטרי. בקושי ראיתי דוקומנטרי. אני בכלל בא באמת מתחום העלילתי וטלוויזיה. ופשוט זה התחיל מאיזה... מהערה של מרצה בשיעור אצל שמוליק דובדבני, קולנוע תיעודי אישי, שאמר, במקום לכתוב עבודה אתם יכולים לצלם יומן אישי. ואז בחרתי מקרה אישי והחלטתי לצלם יומן, ומזה הסרט קרה. ואז הוא גם שילב עלילתי, והוא הלך וגדל עם הזמן, וגם אפשר בסרט עצמו לראות את הצמיחה. הוא גם, יש קטעים שהם הצילום בו משתבח, השוטינג בו משתנה, זאת אומרת, ממש גדלתי עם הסרט. עכשיו, לא רק שעשיתי דוקומנטרי פעם ראשונה, גם בחרתי להיות הגיבור ולערוך את עצמך, זה אף פעם לא פשוט. זהו, באתי לשאול, כאילו כמה זה היה קשה לחשוף מאוד. את הסיפור שלך, את ממש להוציא את עצמך לגמרי. זה לא לחשוף את הסיפור, כי אין לי בעיה עם, זאת אומרת, אין לי בעיה, אני מאוד אוהב לדבר על עצמי. אין לי בעיה גם לדבר על הנכות שלי, על בעיית ההליכה שלי, זה לא האישיו הגדול. אבל לראות את עצמך על המסך, לשמוע את הקול שלך בחומרי גלם, זה היה קשה. כן, זה בטח קצת מצחיק. כן, זה מטורף. ואתה גם הצטלמת בעצם וגם ביימת. כן. אז איך זה עבד עם השתיים ביחד? זה היה קשה? זה היה מאוד קשה, לשמחתי ולמזלי הרב, עבדתי עם מישהי, החברה הכי הכי טובה שלי בעולם, וקולגה, ואני מעריך אותה מאוד מבחינה מקצועית, והיא הייתה הצלמת שלי, איריס, ופשוט בגלל שעבדנו ביחד על שוטינג ועל תסריט לפני, ועשינו המון המון עבודה, אז המון פעמים לא הייתי צריך לדבר, והמון פעמים היא ידעה, היא הייתה מספיק רגישה כדי להבין מה צריך באותו רגע, ואם היו רגעים שהייתי בפנים בתוך הדמות, אז היא לקחה לפעמים את היד השלטת של בימוי הצילום. תמיד טוב שיש איזה יד ימין כזאת לעניין. זה מה שמדהים בעיניי בקולנוע, זה אומנות של צוות, אחרת זה מה שכיף. אחרת אי אפשר, זהו. כן. אז אנחנו נראה קטע מהסרט שלך. מעולה. יאללה. יאללה. היי. שלום, אדם. מה נשמע? טוב מאוד. את זוכרת אותי? כן? כן. אם הייתי פוגשת אותך בחום, לא בטוח. מה את זוכרת? מה אני זוכרת? זאת שאלה נועה מכשילה. אני זוכרת שלמדת פה, אני לא זוכרת. הרבה אני לא זוכרת. הרבה אני לא זוכרת. בסדר, אז יש איזשהו משהו שאני כבר עומד לדבר איתך עליו המון המון זמן. לא מפחיד, האמת היא מצחיק, כאילו, זה אני, את יודעת, כי זה כל המטרה, קצת לבוא ולצחוק על זה אחרי כל כך הרבה שנים, ואני בזמנו לימדת אותי שלח, והייתה איזושהי בעיה איתי מבחינת יציאה לטיולים. נכון. מה את זוכרת מזה? את זוכרת מזה משהו? אני לא זוכרת מה, אבל אני זוכרת, אני גם רואה עכשיו את הצליעה שלך קצת, אז אני נזכרת, אבל אני לא... אז אני... כי היו לי כמה כאלה תלמידים שהייתה איתם בעיה. היה הסכם שאני יוצא רק עם הורה מלווה.
כדי שיוכל לתמוך בי ולעזור לי עם אבא שלי. ואני עם חשופה לא נתתי לך לצאת? היה איזה טיול אחד שלא... תיארתי לעצמי. שסיכמנו כי הוא לא יכולה לסגור את החנות, וביקשתי ממך אישור לצאת בלעדיו, ואמרת שכן, ואז ביום של הטיול זה איכשהו לא כאילו או שינית את דעתך או שלא זכרת שסיכמנו, ואז הורדת אותי מהאוטובוס. אוי אוי אוי, איזה יא, זה באמת נורא. קודם כל אני מתנצלת. אני, זה היה בשבילי, זה גיל כזה מאוד מאוד משמעותי, שהכל בו נורא רגיש ואין איזשהו, אין סינון. אז בשבילי זה היה טראומה כזאת נורא גדולה, שעד היום אני זוכר שזה הרגע שבו הרגשתי נכה. אני עשיתי דבר כזה. לא, בעצם אני לא מתפלאת. למה את לא מתפלאת? לא, אני לא מתפלאת, כי לפעמים השיקולים הקרים תופסים מקום במקום השיקולים האחרים, ואין ברירה, וחייבים לקחת אותם. כי שוב, אני לא יודעת בדיוק מה היה, אבל אני חושבת שאם סיכמנו, לפי מה שאתה אומר, אם סיכמנו שאבא שלך צריך לצאת איתך והוא לא יצא, ואני לא יודעת כרגע מה הסיבה, אם הסיבה הייתה עיכוב, או אם הסיבה הייתה שחזרה יקרה לך משהו, או מה, אז אנחנו פשוט חותכים. בוקר טוב. ליעל ספיר. יעל ספיר. היא מרכזת של מועצת תלמידים שפועלת גם בתחום של התרמות, ואני יודעת שהיא מגייסת בחטיבה העליונה שלנו, נכון? תודה רבה, יום טוב. אוקיי, תודה רבה, אני מקווה שעזרתי לך קצת. אפשר לתת לך חיבוק? בטח, בכיף. אני שמחה נורא. קודם כל, אני נורא שמחה שבאת לסגור מעגל. זה נורא יפה. ואני מצטערת שאני לא זוכרת. בצליעה קלה, מה שאני... אז אני ראיתי את הסרט שלך, ואני מאוד מאוד אהבתי אותו. תודה. רציתי לשאול אותך, ככה, אתה יודע, באופן אישי כזה, איך היה המפגש הזה? כאילו, אני ראיתי את הסרט, והיה כל כך הרבה בילדאפ כזה, היה כל כך הרבה לחץ לקראת המפגש הזה, איך הייתה... איך זה הלך? אפרופו בילדאפ, רק שתביני, אני פשוט פחדתי מהמפגש הזה פחד מוות. עשיתי חזרות. עם עוד אנשים, זאת אומרת, עשיתי סימולציות של כל מיני סצנות, של מה יכול לקרות. אם היא מעיפה אותי מהחדר ושובר את המצלמה, אם היא, לא יודע מה, אם היא, עשינו כל מיני סנריוז לפני, כי רציתי לבוא מוכן. וגם בסרט, זאת אומרת, הזיכרון שלה, אני זוכר, בתור ילד, זכרתי אותה בתור... ידית, זה הכי ביטפל. לא? זה לא שלך? לא. סתם, עבדנו עליך. נעבור לפינת שיחה בהפתעה? מעולה.